רגע, רגע, שימשון. אתה דובר ספרדית, נכון? שוטפת. אמו, צ'אצ'ו, סיקרסה, סרוקרסה, אספרנדו, אדטיאנה, ופרוס דמי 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 דמי. רגע, אחד, שימשון. אתה בא להגיד לי שאתה גם שר בספרדית? כל לחד, מה קרה לכם? אסרם פולקו, אופוסים, דומת, אסרם קוקו. שימשון! אתה תהיה הטרובדור שלי. מה? אין בעיה. זאת אומרת, יש בעיה. לא, אני לא, אני יש לי פחד במה. זאת אומרת, לא, לי, הבמה, יש לה פחד ממני. אני, זאת אומרת, יש לי פחד. שימשון, בלי תירוצים. לא, לא, לא. אתה חייב. לא, חבר'ה, זה לא מתאים. אני לא עולה על במות עכשיו. שימשון. לא, מה? אתה הולך להיות הלהיט של החוף שלנו. איזה להיט, איזה חוף, איזה לנו. מה קרה? שימשון, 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 שימשון